אני ראיתי כמה הם מכרו, עבדו קשה מאוד ולא עצרו, באתר נתקעו, אלינו חיגו, תיתן לי הנחה הם ביקשו, מחירים נמוכים, דברים שלא נשמעו, השירות בליבנו, האיכות בידינו, החלום בתוכנו, אז לעד נמשיך בדרכנו. נעלמה לה התקווה שנחמה של הבמה, עוד נציג חוזר מכאן עם 1000 ויתורים למה? דם וזיעה נספגים על העמדה, לא מוותרים על שום לקוח וצולבים לו גם דירה, יעדים בתוכנו, נחישות בליבנו, החלום כבר אצלנו, אז לעד נמשיך בדרכנו. תן רביב צולר את הכוח לשמר ואת כל השירות לעורר. בואו נמכור עוד מקיף עוד צולרת, לא מאוחר כי מחר אותו דבר, המבצע נגמר אם לא לחדש אותו מחר, הם רוצים הנחה באתר. קשרי לקוחות, שוברים כאן שיאים, סוגרים המון צולבות, מנפצים את היעדים, עובדים יב שעות, טוחנים גם כפולות, והשירות מושלם אומרים לנו בצדק. בעולם של ביטוחים, נלחמים, מוכרים, לא מוותרים, עונים ללקוחות בחשק, תמיד היד פה על ההדק. עובר טירוף יומיומי כדי לשמור על 1000 לקוחות שמרדשים ולא ירצו לעבור. נותן הנחה, מגדיל אחוזים, מגן בגופי על הלקוחות שלא יעברו למתחרים. ומספיק עם ביטולים, מספיק עם הדרמה, שנים שאני משמר לקוחות פה במסה. תן לי מוקי שניידמן את הכוח לשמר ואת כל המחירות לעורר. בואו נמכור עוד מקיף עוד צולבת, לא מאוחר כי מחר אותו דבר, המבצע נגמר אם לא נחדש אותו מחר, הם רוצים הנחה באתר. אגף מחירות ולקוחות, עשינו שנה ענקית שזה מפחיד. הכוח של כולכם הוא העוצמה לעתיד. תודה לכם על שנה נפלאה, ניפגש בשנה הבאה עם המון מחירות ואהבה. בואו נמכור עוד מקיף עוד צולבת, לא מאוחר